שהזכותה פרינציפיונית יש לנו על כל הארץ, בזה אני מספר. הארץ הזאת שייכת שניים, לערבים היושבים בה, ולעם היהודי בכל העולם. המדינה תקום לא בקום עכשיו, והגבולות שלו ייקבעו על ידי צבא. מעולם לא הייתי מסכים שאנחנו נצא ערבים. שלא אילו היה זה תלוי בנו, לא היה ערבי אחד עוזב את הארץ. אנחנו לא גירשנו מארץ אף ערבי אחד. נסענו במקום אחד, פלסטין. אבל היא קבוצה קטנה שכל העם התקומם נגד זה. מדיניות ישראל תמיד צריכה אחת המטרות שלה, תמיד לקרב את השלום. בזמן הקרוב יותר, אין שום סיכוי לשלום. לימינו אלה אני יודע שהם לא לדבר איתם על זה כל הרצל. והם מעוניינים בפליטים שמיתים. זה אחד הנימוקים שלהם להמיס את ישראל. אבל הם יש משהו יותר. רק אחד, יש לה שתי אלטרנטיבות. שלום, משהו לך ישראל. בשביל עצמנו. אבל לא הייתה מדינה פלסטינית, לא הייתה אומה פלסטינית, לא הייתה פלסטינית. נוצר משהו על ידי הפלסטינים בארץ, על ידי הפלסטינים, לא היה דבר כזה. אנחנו כולנו פלסטינאים. עובדם, יש לי הפספורט הישן. מ-21 עד 48 הייתי פלסטינאית. במהלך ב-12 הבריטים האחרונים יעזבו והצהרות ערב ייכנסו, זה היה ידוע. אז צריכים להיות גבולות כאלה שערבים או שלא יוצאו, זה יהיה הצהר הכי טוב, לא יוצאו מלחמות יותר, אבל אם יוצאו, יהססו להתקיף אותנו. ובמידה שיהיה לנו כוח, ויהיו לנו גבולות שיביאו את הערבים לידי היסוס ורתיעה ממלחמה, הברתה המידן יתקרב יותר לשלום אמת. אף פעם לא חשבתי שראש ממשלה יש איזה פריבילגיות מיוחדות, אבל במשטר דמוקרטי יש גם גבול לחוקים. אז נדמה לי ש... איכשהו ירד מהפסים. זאת חוגי שלמות ויראה והוגי הרבים שנשבע במה שנקרא האומנה שלו להשביר את מדינת ישראל, להסביר שפיכות דמים יומיומית. אז רק נכניס אותם אל לב הארץ כדי שהם יוכלו לשפוך את הדם של כל ילד בתל אביב. עדי עפולה, כלומר, תעמידו את 3.5 מיליון היהודים בארץ ישראל בסכנת מוות וכיליון? אני הופקדתי על ידי העם לשמור ביטחונו. זו חובתי הקדושה. זאת העיר ההיסטורית, ירושלים שלנו, שהיא בירתנו, אחת ויחידה, לעולמי עד ולנצח נצחים. אני יכול לבשר לכם בכל הפשטות שהקו הירוק אף הוא נעלם, איננו, אינו קיים, אינו שריר, לא ישוב עוד לעולמים. יש כמה יפי נפש שככה החילו לעקם את האף שלהם, יהיה להם אף עקום. כדי שהחברה שלנו במעבר ממלחמה לשלום תהיה גם חברה שתדע לקיים את עצמה מיגיע כפיה ולא משנור בעולם, לקיים את אשר ראוי לקיים, לשנות את אשר דרוש שינוי. חברה, מדינה, כל גוף שאיננו יודע להשתנות, לשנות
הוא גוף שהתנוון. אל תקבלו מוסכמות קיימות. אין שלום בלי ביטחון. כשם שאין ביטחון מלא בלי שלום. התמודדו עם רוצחי השלום הערבים והיהודים. פנה אליי חבר הכנסת ויושב ראש הליכוד נתניהו לפגישה. באתי הביתה, ראיתי הפגנה, כתבות של הליכוד, זעקות, בוגד, רוצח. אמרתי, זה הרי איוולת תהיה מצידי לשחק בצביעות של הליכוד. אני מאמין שהמפתח להבטחת העתיד שלנו, הביטחון שלנו, הסגסוג שלנו, הוא דבר אחד, העוצמה שלנו. העוצמה היא התקווה, והתקווה נובעת מן העוצמה. שלום בר קיימא מחייב שהשליטה הביטחונית בכל השטח ממערב לירדן תישאר בידי ישראל. על כן אנחנו צריכים סידורי ביטחון מאוד מוצקים כדי שנוכל להגן על השלום. השלום חייב להיות מעוגן בביטחון, כי הביטחון הוא יסוד השלום. וצריך לשלול את התקווה של הפלסטינים. הפלסטינים, תן להם את הווטו, הווטו הזה הוא תמידי. אנחנו אמרנו הפוך. אנחנו נגיע קודם כל לעולם הערבי, ואולי נגיע גם לעניין הפלסטיני. הפוך. לא ניתן להקים חמאסטן על גבול כפר סבא, פתח תקווה ונתניה. לא נחזיר את ישראל לאסון אוסלו. אנחנו נחזיר לישראל ממשלה חזקה שתמנע מדינה פלסטינית, תבלום את איראן, ותחזיר את הכבוד הלאומי ואת ישראל למעמד העולמי שהיה לנו, ושאזרחי ישראל כל כך ראויים לו.